ממש, חבל על הזמן. איפה הכביש? הכביש פה, רציתי להגיע לכביש, ראית? המכוניות פה זה רוצה. יש פה מכוניות. זה שלומי. בסדר, מה כולה מים, אחי, מי שישמע. לא, זה לא נעלי ספורט, זה נעלי הליכה, כן. אבל נכנסים מים? למה במים? תראו את הג'יפ, תראו את הג'יפ, תראו את הג'יפ. תנו לו לעבור רק. הוא שט עכשיו, הוא שט. וואי. יו. זה ליוטיוב, זה ליוטיוב. אפשר לקרוא את זה לחדשת 2. והם עכשיו נסחפו עם המים גם. הם נסחפו, הנה הם. הנה הם. לא, הזמן שלהם ש... הנה עוד אחד, וואי.